ודאי שאלתם את עצמכם, שאול וחזור, חזור ושאול, לאן נעלמנו? ובכן האמת, כלל וכלל לא נעלמנו. יוסף ואנוכי נסענו לחופשה באיי בהמה. אני יודעת שיש לומר איי בהמה, אבל אני החלטתי להתבדח, לחמוד לי לצון, ולכן אמרתי איי בהמה. אני משוגעת על ההומור של ידי, לא? ובכן, אנחנו ישבנו שם על חוף הים, יוסף ואנוכי, ועשינו חשבון נפש. יצא לנו 57. גם זו הייתה לצח. טוב, הבה נתארגן, נרצין כמהה. חג הפורים ממשמש ובא, ויוסף ואנוכי החליטותנו להעלות בפניכם מסכת פורימית היתולית לחג הפורים כמובן. ובכן, לשם ביצוע המשימה, אני אקרא ליוסף ברשותכם. יוסף! בוא חמודי, כמה שאתה יפה. ובכן, יוסף יהיה המלך אחשוורוש, ואנוכי ושתי המגורשת מהרמונו. 3, 4 ו... אל נא בהפך, אחשוורוש. Please, not in your nose, אחשוורוש. אתם מבינים, עכשיו הוא כאילו אמר לי שאני דווקא כן מגורשת. לא, אל נא תגרשני. אם כך, תלך לי בדרכי האומללה. עכשיו יוסף יהיה מרדכי היהודי המנהל ויכוח מר ונוקב עם המן הרשע. אני אהיה ליוסף לפה, מאחר שכפי שידוע לכם, יוסף איבד את אפשרות הדיבור מאז שלפני כמה שנים הוא חלם שהוא נשוי לשולמית אלוני, ואז זה קרה, הוא לא יכול לדבר יותר. אוקיי, הבה נתחיל. המן הרשע, לא תצלח מזימתך בידך. מרדכי היהודי, תצלח וגם תצלח, אני אשמיד את כל היהודים. איך, תגידו, איך המבטא הפרסי של ידיר, נכון? לא ולא. כן וכן. לא ולא. כן וכן. לא, כן. לא, כן. לא, כן. לא, כן. לא, כן. לא. טוב, אני רואה שיוסף קצת מתוח, ולכן אנחנו נדלג קצת ונגיע אל סוף העלילה. ובכן, סוף טוב, הכל טוב. סופו של המן לתלייה. לשם ביצוע גזר הדין אני אקרא לויזתה, ברשותך יוסף? אוקיי, ויזתה. בוא ויזתה, בוא, תלה את המן. כן, כבר. לא, בואי. לא, יוסף! איך אני יוצא אותה? איך קורה?